אז זהו, אז 4 צירים ערבים השתלטו על אוטובוס בקו 300 תל אביב אשקלון, והצבא הצליח לעצור אותו, ולפי הנוהל המקובל הצבא התחיל כאילו לנהל משא ומתן כדי לעייף את החוטפים וכדי לאסוף כוחות בשביל להסתער. וצה"ל עשה פעמים אחדות ותמיד, כמעט תמיד בתוצאות הרות אסון. ואני אומר הרות אסון מפני שאתה מסכן, גם במטוסים וגם באוטובוסים אתה מסכן את חיי הנוסעים בטעמי כבוד. משמע איזה אסון קורה אם אתה באמת מגיע ואתה כאילו מחליף אסירים, אז מה? אף אחד לא מת מזה. אבל ישראל אף פעם לא יכולה, כמעט אף פעם, ופה כמעט מוצדק, אף פעם לא הסכימה, מפני שזה היה עלבון לאומי. וככה האוטובוס נעצר והתחיל משא ומתן ארוך, מייגע. בינתיים הספיקו עיתונאים ועיתונאיות להגיע למקום, ומטעם העולם הזה הייתה שם ענת סרגוסטי, שאז עבדה כצלמת ראשית בעיתון, והצבא הסתער על האוטובוס. בזמן ההסתערות נהרגו 2 מהחוטפים, והצבא טען שכל 4 נהרגו. זה היה שבת, אני זוכר, הייתי בבית, ואני גר מאוד קרוב למערכת. המערכת היה מעבדת צילום, ופתאום אני מקבל טלפון מענת סרגוסטי וביקשה שאני אבוא מיד למערכת. במעבדה, בחדר חושך, היא מראה לי תמונה ואמרה, היא חושבת שזה אחד החוטפים, והוא חי. ומסביבו חיילים, גם אלוף הפיקוד, ומובילים אותו חי. בעוד שהצבא טען שהוא נהרג ליד האוטובוס, או בתוך האוטובוס, מיד אחרי בזמן השחרור. כלומר שהיה קורבן ההסתערות. פיתחנו את התמונה, הסתכלנו, ואכן, אמנם תמונה לא לגמרי בהירה וברורה, אבל מספיק ברורה בשביל לראות שיש שם אלוף הפיקוד, יש כמה אנשי ביטחון מסביב, ובאמצע אחד החוטפים. טוב, העולם הזה עם הלהיטות הרגילה שלו לחשוף את האמת ולהפריך שקרים, רוצה לפרסם, אבל יש צנזורה צבאית.